ערב טוב לכולם, שהקדוש ברוך הוא יגזור על כולכם גזרות טובות, ישועות ונחמות. נזכה בעזרת השם לקדש שם שמיים ביחד, ובעזרת השם להתקרב לבורא עולמות קצת לפני חג הפורים בעזרת השם. רבי צדוק הכהן מלובלין כותב שיש, מה, באת מכפר יונה לאשדוד? וואו, זה מטורף על הקדוש ברוך הוא, זה לא יאמן. רבי צדוק הכהן מלובלין כותב, יש עסק אחד שירדת על העולם הזה, ככה הוא אומר. יש עסק אחד שירדת על העולם, יש תרי"ג מצוות, תפילין, שבת, צניעות, כיבוד הורים, כל המצוות כולם. אבל באמת, עסק אחד ירדת על העולם הזה. מה העסק, חבר'ה? אתם יודעים מה העסק? מה העסק שבאנו לפה? מה אתם אומרים? להתמודד מול יצר הרע. מה העסק שלנו פה, חבר'ה? אמונה, אתה אומר? להתפלל לקדוש ברוך הוא. תקשיבו מה כותב רבי צדוק. הוא כבר בא חבקוק והעמיד את כל התורה כולה על אחת. וצדיק באמונתו יחיה. וזה כל עסק האדם בעולם הזה. אישה צריכה להגיע, גבר, אחי, אתה צריך להגיע למצב, אין לי כלום בעולם, יש את השם. יש קושי, יש את השם. יש עושר, יש את השם. יש בעיה, יש את השם. יש בורא לעולם, והבורא הזה זה אבא שלי. איזה קטע, אבא שלי זה בורא עולם. מי זה אבא שלך? אבא סלי, זקו ברור. מי זה אבא שלך? הרב עובדיה יוסף. וואו, המרן, איזה כיף. מי זה אבא שלך? בורא עולם. מי שברא את העולם זה אבא שלי. לכן, היה יהודי צדיק, קראו לו רבי מנדל אפוטרופס, זה השם שלו. יהודי, אשכנזי, צדיק. שהיהודי הזה עבר תלאות ברוסיה, בסיביר. אתם יודעים שברוסיה, בסיביר, היו גם מחנות עבודה, אבל מבהילים, היו מתנהגים אליהם בצורה קשה מאוד ליהודים. הם היו עובדים שם שעות על גבי שעות בקור, בתנאים לא תנאים. זה אותו רבי מנדל הזה, עבר את הכל. הגיע לארץ, שאלו אותו, תגיד לנו, מה הסוד? מה עשית? איך התמודדת? כל מה שראית, איך, מה עשית? לאדם יש קשיים. אני רוצה טיפ, אומרים לו. אנחנו רוצים טיפ, טיפ. תגיד לנו איך לעבור את הקשיים. אתה עברת סבל, קשיים. אתה יודע, לקחת דוגמה מבן אדם שעבר באמת. לא מישהו שנדבר. לדבר זה קל, גם אני מדבר, אתה יודע, זה קל. אבל באמת עבר. עבר שואה, עבר איזה מחנות עבודה בסיביר. זה כמו שואה, אותו דבר, בלי להרוג אותו. אמרו לו, איך התמודדת? מה עשית? תקשיבו מה הוא אמר להם. הוא אמר להם, בעיירה ליד סיביר, הייתי גר, לפני ששמו אותי במחנות עבודה. ויום אחד היה פרסום מאוד גדול בעיירה, שהולך להגיע לוליין, מישהו, שהוא הולך לעשות לוליינות כזאת, יש שני ערים, הר מצד ימין, הר מצד שמאל, הם מצמידים חבל, מעמידים מוט מברזל בצד אחד, מוט מברזל בהר השני, וחבל קושרים בשתי עמותות, שני עמותות, קושרים חבל, והוא אומר שהוא הולך לעבור על החבל. כולם אומרים, תגיד, זה לא נורמלי, איזה דבר כזה, מה בן אדם הולך על חבל? חבל דק, למטה תאום. מה, אין מצב שהוא נעזר באיזה משהו, באיזה, אתה יודע, איזה עוד חבלים, עוד משהו, כלום, הבן אדם הולך על חבל בלי שום דבר. מי יאמין דבר כזה? הגיע היום, כולם באו לראות. כולם באו לראות מה הוא עושה. באמת, מלא אנשים התכנסו, כל העיירה, והבן אדם הזה על ההר, הוא שואל את כל הקהל, אתם חושבים שאני אצליח ללכת עד הצד השני, על החבל? כולם, לא, אל תעשה את זה, השם ישמור, אתה טיפול, יהיה פה מוות, יהיה פה טרגדיה, אל תעשה את זה. אמר להם, אתם חושבים שאני לא אצליח? כולם, אל תעשה את זה, מפחדים, אל תעשה את זה. אמר להם, טוב, תראו. שם את הרגל ככה על החבל, ואחים יקרים, הבן אדם מתחיל ללכת. הוא הולך, וכולם, אתה יודע מה זה? הולך, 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 מגיע לסוף, כולם מחיאות כפיים, פח, פח, פח. אומר להם, נו, מה אתם אומרים? אמרו לו, חזק וברוך, איזה שפיץ, איזה אלוף, חבל הזמן. אמר להם, אתם חושבים שאני יכול לחזור? אמרו לו, תשמע, עשית את זה כבר פעם אחת. ברור שאתה יכול לחזור. אמר להם, לא לחזור רגיל, לחזור ברוורס. לא, אתה עשה את זה, אתה טיפול, רוורס, אתה נראה לך? אמר להם, יכול או לא?
אתה יודע, כבר הוא עשה את זה בהלוך, מסתם יש מצב שהוא גם יעשה, כולם כזה מסופקים, נראה לי שכן, נראה לי שלא, אל תעשה מסוכן, לא, הוא יכול. אחים יקרים, הבן אדם עושה רוורס, מגיע עד לסוף, כולם מחיאות כפיים, לא הוא דבר כזה בחיים, בן אדם הולך על חבל, בלי שום כלי עזר. ואז הוא אמר להם, חבר, מה אתם אומרים? יכול ללכת, אה? כן. כולם כן, כבר כולם פה אחד. ואז הוא אומר להם, מוציא להם שם, היה איזה משהו ככה מכוסה, מסיר את המכסה שהיה שם, ומביא להם מריצה. אומר להם, אני רוצה ללכת עם המריצה. אתם חושבים שאני אצליח? גלגל מקדימה, אני מרים ומתחיל ללכת. יכול או לא יכול? אמרו לו, מה, אם הלכת הלוך ברוורס חזור, מה כבר המריצה? תפיל אותך? נראה לנו שאתה יכול ללכת. מה זה נראה? יכול או לא? כולם כן, בטח שהוא יכול, הוא יכול. תשמעו מה זה, כולם כן, כן. אמר להם, אני יכול? אמרו לו, כן. אמר להם, מי מוכן לשבת בתוך המריצה? אף אחד לא הרים את היד. מי מוכן? יכול או לא יכול? יכול. אז בואו תעלו. כולם מפחדים. ואז הוא קרא לאיזו ילדה שם. אמר לה, ילדה, ילדה, בת שמונה שם, שמונה, עשר. בואי רגע, בואי, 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 בואי. בואי, בואי, את רוצה לשבת? בואי, בואי, תשבי. והיא באה. כולם, לא, מה פתאום? תיזהרי, ילדה, לא, איפה ההורים שלך? לא, לא, לא. והילדה הולכת. תיזהר, אדוני, מה אתה עושה? מעלים אותה להר, היא יושבת על המריצה, והבן אדם לוקח אותה על המריצה, על החבל. וכולם, תיזהר, אתה משוגע, אתה לוקח אחריות, איך יכול להיות? מה אתה עושה? והוא הולך, לא רואה אף אחד ממטר. אחים יקרים, מגיע לקצה השני. כולם מחיאות כפיים. הילדה יורדת למטה. כל האנשים באים אליה אומרים לה, תגידי, איך לא פחדת? מה לא פחדת? אמרה להם, הלוליאן זה אבא שלי. אבא שלי זה הלוליאן. איך אני אפחד? אבא שלי מחזיק אותי, נראה לכם שאבא שלי יפיל אותי. אמר להם רבי מנדל, כשראיתי את אותו לוליאן, הוא סיים, קראתי לו, אמרתי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. שהיית על החבל, איך לא פחדת? בן אדם הולך על חבל, דק, כל שנייה, כל תזוזה לא נכונה, זה מוות ודאי, זה נפילה לתהום. אמר לו, כשאני מתחיל ללכת על החבל, אני לא חושב על שום דבר, העולם מת מבחינתי. אני יודע שאני צועד צעד אחרי צעד, וזה הכל, קדימה, רק קדימה אני חושב. אמר רבי מנדל, מה שליווה אותי כל החיים, זה שכל העולם מת מבחינתי, ואני צועד צעד אחרי צעד עם הקדוש ברוך הוא, שהוא מצעיד אותי. הוא לוקח אותי, הוא מלווה אותי. אמר דוד המלך בתהילים, כגמול עלי אמו, כמו תינוק על הידיים של אמא, כגמול עלי נפשי. ככה הנשמה שלי, אני ככה מרגיש שבורא עולם דואג לי להכל. ואם יש בורא לעולם חבר'ה, והקדוש ברוך הוא זה האבא שלי, אז כל מה שאני צריך הוא נותן לי. לכן מתי הצרות של האדם מתחילות? אתם יודעים מתי הצרות מתחילות של בן אדם? מתי שהוא אומר, איפה השם פה? איפה בורא עולם? למה אתה לא? איפה אתה? כאן הצרות מתחילות. בשבת הקרובה אנחנו נלמד, שבת, על פרשת זכור. אנחנו נקרא. גם נשים צריכות לבוא לשמוע. זה לא חובה אמנם, אבל זה טוב מאוד שאנשים גם ישמעו. מה זה פרשת זכור? זכור את אשר עשה לך המלאק בדרך בצאתכם ממצרים. המלאק באו, מה עשו לנו חבר'ה? קיררו אותנו באמונה. אבל למה המלאק בא על עם ישראל? תשמעו למה. משל למה הדבר דומה, חז"ל אומרים. לילד. ילד שאביו הרכיבו על כתפיו. אתה יודע, שם אותו על הכתפיים. והילד אומר לו, אבא, תקנה לי גלידה, אבא קונה לו גלידה. אבא תכין לי שוקו, אבא מכין לו שוקו. אבא קר לי, תכסה אותי בלילה, ואבא מכסה אותו. אבא תביא לי קצת כסף, אני רוצה לקנות ממתקים מהחנות בסופר. אבא נותן. אבא תקנה נעליים, אני רוצה לשחק את רגל. אבא קונה. אבא, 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 אבא נותן הכל. ואז יום אחד, בעוד הילד על כתפיו של אביו, ביחד אבא הולך איתו והוא מחזיק אותו ככה על הכתפיים, הם רואים מישהו ממול שמתקרב אליהם. ואז הילד פונה לאדם הזה ואומר לו, תגיד לי, ראית את אבא שלי? איפה אבא שלי? אבא שלו מזדעזע. איפה אבא שלי? השליך אותו לארץ ואמר לו, עכשיו יבואו הכלבים לנשוך אותך, אתה תקרא לאבא שלך. זה מה שהיה עם המלאק. כשעם ישראל שאלו, היש השם בקרבנו? בורא עולם נמצא איתנו? מה זה בורא עולם? בורא עולם מחיה אותך כל רגע. אור החיים הקדוש כותב, אין לך שעה, שעה זה רגע, שעה ורגע, שאין השם יתברך עושה פעולה עם האדם, בין בבחינת גופו, בין בבחינת צרכיו. בורא עולם דואג לך עכשיו, בזמן שאת יושבת פה בשיעור תורה, לשידוך שלך. הוא דואג לך הכי יקר לפרנסה, הוא דואג לך שתתקבל לישיבה טובה.
הוא דואג לך שמחר אתה תבין את הגמרא שאתה לומד בישיבה. הוא דואג לך מחר בעזרת השם שאתה תגיע לעבודה והכל יהיה כמו שצריך כשורה, שאתה תקבל את המשכורת בזמן. הוא שובר את הראש, הוא הופך עולמות בשבילך. ואתה שואל, יש השם בקרבנו? עונה בורא עולם לעם ישראל, תמיד אני ביניכם, ככה הוא עונה. הוא מזומן לכל צרכיכם. אני תמיד לידך, ואני מזומן לכל דבר שאתה רוצה. סיפר לי שבוע שעבר יהודי, הייתי אצלו בבית, הוא אומר לי, רבנו, אתה לא תאמין מה השם עשה איתי. 4.5 שנים לא הצליח להביא ילדים, תראו מה זה השם, השם דואג להכל, השם זה הכל. לכן כתוב, מראש המנה, מראש סניר וחרמון. מה זה מראש המנה, חזל אומרים? מראש המנה, מראש, הראש של התורה, מה זה? אמונה. הראש של התורה, זה השער לשם, צדיקים יבואו בו, אומר המדרש, זה השער, שער האמונה. השער של האמונה זה השער של, של הגן עדן שלנו, בעולם הבא. תקשיבו טוב, אחים יקרים, הבן אדם מספר לי, רבנו, 4.5 שנים לא מצליחים להביא ילדים. קוראים ליהודי הזה ים, זה השם שלו. 4.5 שנים לא מביאים לילדים, אומר, תשמע, כבר כמה זמן אפשר לנסות? הוא הלך לבית חולים, לטיפולים, לעניינים, לבזוק את עצמו, מה קורה? איתו ועם אשתו. אומרים לו שהבעיה אצלו, אשתו יכולה להביא ילדים, הוא יש לו בעיה. יש לו בעיה, העניינים שלו זה הכל חלש, אין שום דבר, אין מצב להביא ילדים, הוא חייב הפריות, חייב טיפולים, אין מה לעשות. דרך טבעית הוא לא יכול להביא ילדים. הוא חוזר לאשתו עצוב, הוא מספר לה את הדברים, אשתו יודעת את הבדיקות שלה, הכל בסדר, הכל תקין, אצלו יש בעיה. מה הם צריכים עכשיו להתחיל? טיפולים, עניינים, סרט, מלא כסף, בעיות בגוף, כאבים. אשתו אומרת לו, בוא נפנה לקדוש ברוך הוא. תקשיבו, אני מספר לכם. לא אנשים דתיים, לא אנשים שומרי תורה ומצוות, מכירים את הקדוש ברוך הוא. אשתו אומרת לו, בוא נפנה לבורא עולם. הוא אומר לה, מה זאת אומרת נפנה? הוא אומרת לו, בוא נשמור 3 שבתות. 3 שבתות לכבוד השם. על השבת כתוב, לקראת שבת לכו ונלכה, היא מקור. תנסה, מה אכפת לך, אומרת לבעלה? בוא ננסה. אמר לה, אם את מוכנה, בוא, אני מוכן לעשות איתך. קיבלו על עצמם 3 שבתות, לבד עם עצמם. אומר לי, רבנו, הלכו לעשות שבת באיזה מקום, שילמנו כסף כדי לעשות שבת במקום שלא נתפתה לעשות חטאים, כאילו לנסוע או משהו, עשינו באיזה מלון, מקום, כמו מלון. עם עוד חברים שלא נצטרך לנסוע. שמרנו שם שבת, שתקשיבו את הקטע. ב3 שבתות הללו, כשהם היו באותה שבת שמה, הם ירדו במעלית, היה שם אחד החברים שלו, מסכן, מסכנה, נפל עליה אחד החברים שלו על הרגל, קיבלה מכה, נפצע על הרגל, 5 חודשים, כמעט 0.5 שנה, היא לא יכלה לעשות ספורט. שמע הקטע, אשתו, בחורה של ספורט כזה, לא ספורט רגיל, אינטנסיבי, לא יודע, אמרה לי משהו בשם נינג'ה, לא יודע, זה מה זה קפיצות, לא יודע בדיוק מה. ככה היא אמרה. והוא ככה, והיא מספרים שהיא קיבלה מכה, הוא שבטה 5 חודשים, לא יכולה לעשות ספורט. עכשיו תראו מה זה הקדוש ברוך הוא. לכאורה, אני שומרת שבת, קבלת מכות, כי יש שמרה שבת. אלי שמר אלי, למה קבלת מכה? למה מושבטת? למה 5 חודשים? מה קורה פה? היא לא שאלה שאלות. אבל אחרי כמה שבועות הרגישה חלשה מאוד, היא הלכה לעשות בדיקות דם של אנמיה. אולי אין לה ברזל, אולי כל מיני ויטמינים. הבחורה, ככה הם מספרים משניהם, הייתי אצלם בבית. הבחורה שם בבדיקות דם אומרת לה, תראי, את מרגישה חלשה, אולי את בהיריון? היא אומרת לה, לא, אין סיכוי, בעלי עשה בדיקות וכו', היא מספרת לה. היא אומרת לה, תראי, אני עושה גם ככה בדיקות דם, את רוצה אני אעשה לך בדיקה דם שקשורה גם להיריון? אז היא אמרה, כאילו, תשמעי, תעשי, מה אכפת לי? היא עושה לה בדיקות דם, חבר'ה, היא נקלטה להיריון. בתוך 3 שבתות האלה, לא יודעת מתי זה קרה, אבל בתוך 3 שבתות היא נקלטה להיריון. עכשיו היא אומרת, תראה מה זה. אם הייתי ממשיכה ללכת לאימונים הרגילים, לקפיצות, לכל הבלגן הזה, הוא גם ככה בקושי יכול להביא ילדים. אם כל הקפיצות, מה קורה? לא היה מחזיק מעמד! בורא עולם ידע שהיא נקלטה, יודע שהיא נקלטה, מזמין לה תרופה למכה, נשבית אותה, שלא תעשי אימונים, שלא ייפול. היא אומרת, היא הולכת לבדוק מה זה, אחרי 12 או 14 שבועות, לא יודע, זה הזמן הכי קצר שאפשר לבדוק, והוא אומר לי, אני בדיוק שר באוטו, בר יוחאי, נמשכת אשריך, אשתי מתקשרת אליי, יש לנו בת. הם קראו לה בר, ככה הוא אמר לשם בר יוחאי. הוא אומר, זה השיר ששרתי, ככה קראתי לה בר, שם רבי שמעון בר יוחאי. תראה מה זה, אומר לי הרב, תראה מה זה, השתבח שמו לעד, מה עשיתי? אמרתי לו, על זה נאמר, אדון הנפלאות. אדון הנפלאות, בורא עולם ופלאות. עמלק רצו להחליש אותנו במה? באמונה. הנה בפרשת שבוע.
ויקרא, נקרא בשבת. ויקרא, נכון? מה יש שם? א' קטנה, למה? אומר בעל הטורים, משה רבנו מהענווה שלו רצה לכתוב ויקר, לא רוצה לקרוא ויקרא. מה, השם מדבר איתי? ויקרא, מה, אנחנו חברים? מה, זה לא יכול להיות. אמר לו בעולם, לא. אתה לא כותב ויקר. תכתוב ויקרא, אם א' זה עירה קטנה. כל מי שיפתח ספר תורה יראה א' קטנה. מהענווה של משה לא רוצה לכתוב א' גדולה, הוא לא רוצה לכתוב בכלל א', אבל בורא עולם עמד על זה שהוא יכתוב א', אבל מה? קטנה. למה בורא עולם עמד על זה שתהיה שם א' קטנה? כי בורא עולם אומר למשה רבנו, נכון, אתה ענב, אבל אני אכתוב העיקר, מלשון מקרה, אין מקרה בעולם, הכל בהשגחה פרטית. אין מקרה בעולם, אין ועיקר. הכל מסודר. הכל באמונה, הכל בהשגחה, הכל בדקדוק. מה אמר המן לאחשוורוש? בוא נוריד את עם ישראל, אתה יודע למה? כי האלוהים שלהם ישן, ככה הוא אמר לו, נרדם. והמדרש צועק, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, נראה לך שהקדוש ברוך הוא שכח אותך גברת, שהקדוש ברוך הוא לא דואג לך כשאת יושבת פה, שבורא עולם לא דואג לך אחי היקר. מה, נראה לך שבורא עולם לא חושב עליך? כל אדם ואדם באופן פרטי ואישי, השם יתברך חושב עליו, גם אם זה האדם הכי חוטא בעולם, יהודי, השם חושב עליו. וחושב איך להוציא אותו מהמקום שהוא נמצא. תראו מה הוא כותב הרב, ישמח ישראל. העיקר להאמין באמונת אומן, כי השם יתברך כל יכול, ודורש עצות ותחבולות לעזור לבניו, לבל ידח ממנו נידח, שיקבל עליו עול מלכות שמיים מכאן והלאה. המדרש אומר דבר מפחיד, אפילו האדם יורד לגיהנום, יהודי, השם ישמור, הולך למקום הכי חשוך. אומר המדרש שוחר טוב, בורא עולם אומר אני יורד איתו. המדרש אומר שאין יהודי שהקדוש ברוך הוא ישחרר אותו לבד לגיהנום. ילך איתו בורא עולם לשם, ככה המדרש אומר. אומר הרב שך למה? כי גם כשיהודי חוטא, הוא יודע בלב שלו יש השם, למה אני עושה את זה? גם כשאדם נפל באיזה פגם ברית, הלך לאיזה דבר לא טוב, אישה לך לו בצניעות, לחצה חס שלום יד, לא יודע מה, דיברה לאמא שלה לא יפה, לא קמת על התפילין, לא, חיללת שבת, כעסת, רבת עם אשתך, בלב, השם, למה עשיתי את זה? אומר הרב שך, לכן בורא עולם אומר, כמו שבחטאים הם זכרו אותי, אני יורד איתם עם החטאים שלהם לגיהנום, אני יורד איתם לשמור עליהם. על זה נאמר, גם כי ילך בגי צל מוות, לא יראה כי אתה עמדי. גם אם אני הולך בדברים הכי קשים, לגי צל מוות, לא יראה, כי אתה איתי. שבוע שעבר באתי לצאת לאחד השיעורים, אני בא לצאת עם הרכב, ממש עוד לא עליתי לרכב, אני בא לצאת, פותח את השאר. עומדת מישהי מבוגרת עם הנכדה שלה עם כיסוי ראש. המבוגרת עם כיסוי ראש. אומרת לי, שלום לך, כבוד הרב. א', אני רוצה להגיד לך תודה רבה. אמרתי לה, על מה? יכולה להיות סבתא שלי, באמת. עם הנכדה שלה, גדולה. אמרתי לה, על מה, גברת? היא אומרת לי, תשמע, לפני 11 שנים, היא אומרת לי, זה כמעט בוכה, לפני 11 שנים, הבן שלה נכנס למקלחת, החליק על ראשו, והשם ישמור ויצילו על אף אחד מעם ישראל, הראש שלו נפגע, קומה 11 שנים עד היום. הוא בבית חולים, הוא חי, בכשירים. היא אומרת לי, הרב, יום אחרי יום אני הולכת לשם בוכה, יום אחרי יום החיים שלי עצובים, שלא תדעו לאן זה השלכות זה בחיים, עם בעלה, עם הישר הילדים, זה אי אפשר לחיות. היא אומרת לי, הרב, הסרטונים ביום שישי שאני שמה כשאני מנקה ומבשלת ואני שומעת, אני רוצה להודות לך, אתה החזרת, ככה אומרת לי, החזרת לי את החיים. כמובן שהיא רואה עוד שיעורים, כן, היא רק באה, פתאום ראתה אותי. ואז היא אומרת לי, היום אני הבנתי, הבנתי שיותר אני לא עצובה, שהבעיה של הבן שלי זה לא הבעיה של הבן, זה לא הבעיה שלי, זה הבעיה של הקדוש ברוך הוא, וברור לי שמה שהשם עושה איתו, הכל לטובת הבן. בהשגחה פרטית מדוקדקת, כבוד הרב. היום שאני מבשלת, אני משבת עם חיוך. כשאני עולה לישון, אני עולה לישון בלי מחשבות תורדניות, בלי מחשבות קשות על הילד. אני הולכת לשם עם חיוך, כי זה מה שהשם רוצה, ואני מקבלת את זה. לכן הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, בניי, תכניסו לכם טוב שאין כלום בעולם, רק אחד, רק אותי, אין כלום. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד, אין כלום. אין שום דבר בעולם, חבר, רק את השם, והשם איתך הולך לכל מקום. לכן אם יש לך איזה קושי בחיים, תפנה אליו, לאן אתה פונה? אומרת הגמרא במגילה, אסתר, אומרת לאחשוורוש, אני רוצה להזמין את אחשוורוש, אני רוצה לבקש מהמלך משהו. הוא אומר לה, אין שום בעיה, תבקשי, בכבוד. מה היא אומרת לו? לא, מחר תבוא למשתה, אני רוצה לעשות לך משתה, אבל את מי אני רוצה שיבוא גם? אה? אמן.
היא מביאה את המן למשתה. הגמרא צועקת, למה הזמינה אסתר את המן? את מזמינה את מי שהביא, רוצה להרוג את כל היהודים? למה הזמינה אותו? הגמרא עונה שם כמה תשובות. אחת התשובות, חבר'ה, תשובה, אחת מהתשובות. אומרת הגמרא, שעם ישראל לא יאמרו, אחות לנו בבית המלך שצדר לנו את כל העניינים. מה היא עשתה? אמרה, עם ישראל חושבים שאני אציל אותם. אז מה אני עושה? אני אביא את המן, שהם יחשבו שאני עכשיו עם המן ביחד ואחשוורוש. ואז הם יבינו שאין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. והם יבינו שאין למי לפנות, אין את אסתר, אין אף אחד. אם אין אף אחד, אז למי פונים? לקדוש ברוך הוא. וככה היה. היא גרמה לעם ישראל לזעוק מהלב. אקרא יומם ולא תענה ולילה ולא דומיה לי. קוראים את מגילת אסתר פעמיים. אגדה של פסח כמה פעמים קוראים? פעם אחת. למה מגילה פעמיים? אומרת הגמרא במגילה על הפסוק, אלוהי אקרא יומם ולא תענה ולילה ולא דומיה לי. אומר רש"י, זכר לנס שהיו צועקים לילה ויום לקדוש ברוך הוא ומאמינים שרק הוא יושיע אותם. אז אנחנו קוראים פעמיים. שאף פעם אל תשכח שיש מישהו שחושב עליך ודואג לך ורוצה בטובתך. אל תשליך על אף אחד כלום, תפנה אליו. יש לך אבא כזה גדול, אם היה לך אבא מיליונר, לא היית פונה אליו? יש לך אבא שטחן. לא היית אומר לו, אבא, תסדר לי איזה מישהי, משהו, אתה יודע. אם היה לך איזה אבא שטחן? אבא, תראה את המאגר, נראה מה קורה פה. נכון? בוחרים. למה לא? הנה, השם יתברך פה. השטחן הגדול. פנה אליו. מזווק זיווגים. המדרש אומר, שמי בריאת העולם עד היום רק מזווק זיווגים. קשה זיווגו של אדם כקריאת ים. אז מה עושים? אבא, תראה לי את הרשימה רגע למעלה. אני רוצה ככה, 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 ככה. זה מה אני רוצה. ואתה תביא לי, כי אתה אבא שלי. ואני סומך עליך. אם אדם יסמוך על בורא עולם באמת, ולא יחשוב שההוא ופלוני והיא וזה ודרך ההוא. לא. בורא עולם, אני רוצה לבטל את דעתי לגמרי. אתה תביא לי את הכל. אתה תביא לי את הכל. אומר דוד המלך בתהילים, דרך אמונה בחרתי. יש דרך אחת שאני בוחר לה. המסלול אחד. בווייז מסלול אחד יש לי. יש כמה דרכים הווייז נותן, נכון? אתה רוצה לסיים פה עכשיו לסדרות. ניתן לך כמה אופציות. אתה בוחר את האופציה. דוד המלך אומר שום אופציה, אמונה. אולי נתחזק בתורה, תתחזק בתורה, עד שכח אמונה. נתחזק לקריאת תהילים, תתחזק בקריאת תהילים, עד שכח את הדרך של האמונה. כל דבר תכניסי אמונה. הולכת לאיזה מבחן. השם יתברך רוצה שאני אצליח, אני אצליח. זהו, אני סומכת עליך. למדתי, זהו, נגמר. הולך רגוע. יש מחשבות לא טובות, למה שיש לי מחשבות לא טובות? ואבא שלי זה אבא של כל העולם, אבא שברא את העולם, יש לו את הכל, למה שיהיה לי רע? למה שהשם יעשה לי רע? כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, כמו תינוק ביד של אמא. הוא אומר, אמאלה, אמאלה, האמא הזאת מפחידה. ככה הוא אומר? איך הוא מבסוט שאמא מחזיקה אותו? תן אותו למישהו אחר. איך הוא ישר הוא בוכה. נכון? ואיך שהיא מחזיקה אותו, מה קורה לו? איזה חתול. ילד שם אותו בגן, בן שנתיים וחצי, מה קורה לו שאמא עוזבת אותו שם? נכון? הגננת לא החיים שלי, בוא, הכל, קח ממתג, לא רוצה, הוא לא רוצה כלום, מה הוא רוצה? את אמא. אם אמא חוזרת מחזיקה אותו עכשיו, מה קורה לו? וואי, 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 איך הילד מבסוט, שום ממתג, תן לי את אמא. למה שאבא יפגע בנו? למה שאבא הגדול שלנו עושה לנו לא טוב? יש אחד הצדיקים שהיה בתקופת השואה, הוא לא היה בשואה, לא ראיתי שהוא היה בשואה, לא קראתי שהוא היה בשואה, אבל הוא היה גם תקופה קשה מאוד. הוא נפטר לפני 70 ומשהו שנים. רבי מרדכי פוגמנסקי, ככה קראו לו, הוא היה אדם צדיק, הוא היה תלמיד של רבי אליהו לופיאן. אדם גדול בתורה, איש אלוקים. היהודי הזה יום אחד נוסע ברכבת לאחד המקומות, שהוא צריך לרדת בבית, יום שישי זה היה. אחרי שעשה שיעור, עשה איזה משהו, הוא צריך להגיע לבית ברכבת. עלה על רכבת, חבר'ה. מתיישב לידו אדם, יהודי גם, התחילו לדבר. הוא קולט שהבן אדם שהוא מדבר איתו, בוא נה, בן אדם תלמיד חכם, שוחט, מוהל. בן אדם כאילו משכמו ומעלה, יודע תורה, יודע זה. הם התחילו לדבר בדברי תורה בדרך, ברכבת, תראו מה זה השגחה פרטית. הם מדברים, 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 מדברים. הם לא שמו לב, זה היה יום שישי. הם עברו את התחנה שלהם, הם שמו לב רק אחרי כמה דקות. עכשיו, באותו יום כבר אין רכבות חזרה. הוא אומר לו, תשמע רבנו, מה עושים? איזה פדיח, עוד איך נחזור, מה נעשה? אין מצב, שבת, איפה נעשה שבת? אמר לו, תקשיב. קודם כל, יהודי לא טועה בדרך, הוא אומר לו. הרב מרדכי אומר לו, יהודי לא טועה בדרך.
אלא הוא מתגלגל על ידי השגחה פרטית לאן שהשם מטבח רוצה. הרגיע את המועל הזה, את הבחור הזה שיודע התורה. הרגיע אותו באמון, אמר לו, שמע, אנחנו הולכים למקום שהשם רוצה, בטוח זה מקום טוב. תהיה רגוע. אחים יקרים, הם יורדים בתחנה הסופית, אין, לא יודעים מה לעשות. הם מחפשים בעיירה יהודים. כל העיירה גויים. גויים, אין יהודי אחד, גויים. עוברים מגוי לגוי, משהו, אולי יש איזה יהודי. בסוף אומרים להם שיש בקצה העיירה, יהודי אחד בכל המקום, אחד. טוב, אין ברירה, נלך אליו. מה נעשה? איפה נעשה שבת? שבת במקום, אין מה לעשות. רבי מרדכי ואותו מועל הזה, אותו שוחט, מועל שוחט, הם הולכים למקום, לאותו בית מגיעים, רואים באמת מזוזה, תקתקים בדלת, פותח את הדלת בן אדם, הוא רואה בן אדם, הבן אדם, הבחור, בעל הבית, רואה שניים עם זקנים, רואה תלמידי חכמים. הם אומרים לו, שלום עליכם, תקשיב, נתקענו, אני וחבר שלנו כך, אנחנו יהודים, אנחנו הבאנו שאתה יהודי היחידי בעיירה, והבחור הזה פה, אני והוא התחלנו לדבר ככה תוך כדי דברי, תוך כדי ברכבת דברי תורה, והתבלבלנו, היינו בדרך, אבל לא טועים בדרך, יהודים לא טועים בדרך. אני ברוך השם עשיתי שיעור והייתי צריך להגיע לבית, והבחור הזה הוא מועל, שוחט. איך שהוא אמר, הבחור הזה מועל ושוחט, הבחור ממול התחיל לבכות. אמר לו הרב, למה אתה בוכה? אמר לו, אתם אליהו נביא ואברהם אבינו. אמר לו, מה קרה? אמר לו, מהבוקר אני בוכה לקדוש ברוך הוא, אני נמצא בעיירה של גויים, הבן שלי היום ביום השמיני למילתו, אין לי מי שימול אותו. ואתם באים אליי לפה לעשות אצלי שבת, אני בהלם, תיכנסו מיד הביתה. הוא התחיל לבכות, הם חיבקו אותו. אמר לו רבי מרדכי לאותו מועל, אמר לו, יהודי לא טועה בדרך, אלא הוא מתגלגל לאן שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יתגלגל. תראה מה זה השגחה, בן אדם, מה הקשר אחד לשני בכלל? הוא טועה, הוא אומר לו, בוא נרד בסוף, בוא נחפש יהודי, יהודי אחד בעיירה, זה היהודי, ביום השמיני בוכה, אין מי שיעשה לו מילה לילד. והשם שולח לו בן אדם מקצה העולם. נו, לא נתראינו, הוא יטעה בדרך כאילו, אבל אני שולח המועל, אל תדאג, התפללת, שמחת עליי, אני אביא לך את המועל. ככה אנחנו צריכים לסמוך על השם, חבר'ה. אומר החתם סופר, אהבת השם לעם ישראל, זה אי אינסופית. איך יודעים? במגילת אסתר, מתי התחילה הישועה של עם ישראל? אתם יודעים? מתי הישועה של עם ישראל התחילה? מי יודע? ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אומר החתם סופר, הישועה של העם היהודי התחילה בזמן שהם עוברים עבירות. בזמן שהם היו במשתה, אכלו והתקלקלו שם, ועשו מה שעשו, כמו שכתוב במדרש. מי מתה שם במשתה? ושתי. זאת אומרת שממיתת ושתי התחילה הישועה של עם ישראל, כי המיתה של ושתי גרמה שמי תבוא במקומה? אסתר. אומר החתם סופר, בזמן שהבנים של בורא עולם בוגדים בו, חוטאים, סורחים, בורא עולם אומר, אתם עושים שטויות, ואני שובר את הראש איך לגאול אתכם. אני דואג עכשיו לתרופה של המכה שלכם. זאת אומרת, לפני שיש מכה, יש כבר תרופה. לכן החג הזה, חג פורים, חבר'ה, זה לא עוד חג. זה חג שצריך להתכונן באמונה גדולה מאוד. ואם יש בורא לעולם ואני מאמין בו, אז אני חייב להתחזק עוד קצת ממה שאני רגיל. כדי עוד קצת להתקרב לבורא עולם. לפני שאני מגיע לחג פורים, שיקראו לי איך ברגע אחד ונהפוך הוא. כל חג פורים נקרא על שם הפור. מה זה פור? הגורל. מה זה הדבר הזה? פסח נקרא על ההצלה. שבועות על מתן תורה, על הספירה של מתן תורה. סוכות על הסוכה, שהשם שכח עלינו. למה פורים נקרא על הפור? היה צריך לקרוא לו ונהפוך הוא. או מרדכי ואסתר. משהו. למה כתוב, החג הזה פור. כאילו הגורל, מה שאמן ככה הפיל גורל, על הרוע, על הגזרה. אומרים חז"ל הקדושים רבותינו, שהרעה, הרעה עצמה, הפכה בסוף להיות מה? הטובה הגדולה. כמה שנראה לאדם, יש פה איזה משהו רע, תדע לך הדבר הזה, מהדבר הקשה הזה, הולך לצאת הדבר הכי טוב. לכן לפעמים בחיים אדם מתעכב לו השידוך, אדם בחיים קצת יש לו קשיים בבית עם ההורים, או שיש קשיים עם הילדים, יש איזה ילד שעושה קצת בעיות. לעמוד לפני בורא עולם, לקחת איזה כוס מיץ, ולהגיד בורא עולם שהכל נהיה בדברו. עולם הכל לטובה, אתה עושה רק טוב, אתה רחמן. אין רחמנות כמו שלא, שיש לך בורא עולם. אין. ניפלנה ביד אדוני, כי רבים, רחמיו. הלוואי שתמיד ניפול בידיים של השם.
הקדוש ברוך הוא זה רק רחמים. כולו טוב, כולו רחמנות. מה אומר לך? בוא, הידיים שלי זרועות, בוא. הזרועותיי פתוחות, רק בוא. אני רוצה להחזיק אותך, בוא. בוא, תן לי יד, אני מושיע אותך, אני גואל אותך, מה שאתה רוצה, רק תבוא אליי, תאמין בי. היש השם בקרבנו, מה אתה שואל איפה בעולם, למה הזיווג שלי לא מגיע? למה הפרנסה שלי לא טובה? הפוך. אומר השם, אני מזומן לכל, אני תמיד אני ביניכם, כך אומר רשי. הוא מזומן לכל צורככם, כך אומר הקדוש ברוך הוא. רשי מעתיק, מה בורא עולם עונה לעם ישראל. אתם אומרים איפה אני? מי מנשים אותך? מי מאכיל אותך? מי נותן לך כוחות ברגליים ללכת? מי נותן לך? אבא שבשמיים. אותו אבא שבשמיים שנותן לך אוכל והורים ובעל ואישה וילדים וכסף לקנות בגדים היום בריאות הנפש זה לא דבר רגיל. שאתה בריא בנפש, היום אנשים מסכנים, עוברים מה שעוברים. ואתה בריא בנפש ואת לומדת ואת בחורה עם שכל ואתה בחור שחכם. זה לא דברים רגילים. מי נותן לך את כל זה? זה אבא שבשמיים. ואם אבא שבשמיים נותן לך את זה, הוא ייתן לך את הכל. למה שהוא ידאג לך לפרנסה שלך? לישועה שאתה צריך? הוא לא יעזור לך שתשמור את הברית? למה אתה חושב ככה? למה? זה דעתו של המן. זה המלאק. מה המלאק אומר לך? על מי המלאק בא, אתם יודעים? על החלשים. אומר רשי, הנחשלים. מה זה הנחשלים? אומר רשי, מחמת שחטאו, לא היה להם כוח להתמודד מולו. הוא אמר להם, אתם נופלים בברית, אתם נופלים בצניעות, את ככה דיברת עם הגבר הזה, ככה את דברת לבעלך, סתם, מי שומע את התפילות שלך בכלל? זה המלאק. זה מפיל לייאוש. איך הם ניצחו את המלאק, אתם זוכרים? איך ניצחו עם ישראל את המלאק? מי זוכר? סוף פרשת בשלח. משה רבנו הרים ידיים למעלה. כתוב שמשה הרים ידיים למעלה, עם ישראל ניצח. כשמשה רבנו התעייפו הידיים שלו למטה, מה קרה? עם ישראל מפסיד. מה תגיד לי, משה רבנו עושה ככה? מה זה פה? אלא כשמשה רבנו הצליח להחדיר בהם שיסתכלו רק על בורא עולם, הם הצליחו להבין את מה שמשה הסביר להם. רק בורא עולם הוא? שהם שיאבדו ליבם לשמיים, יש בורא לעולם והוא דואג למלחמות. אז מה בורא עולם עשה? תנצחו. עכשיו בן אדם הוריד את הראש, אין פה כלום, הכל זה פה למטה, עזוב. מה כתוב שם? מה בורא עולם מצווה אותנו? תשמעו חידוש. חידוש שנפל לי לפני כמה שנים. אומר בורא עולם לעם ישראל, זכור את אשר עשה לכם עמלק, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרעך בדרך ויזנב בך את כל הנחשלים אחריך. אני ממשיך. ואתה יפה יקע וכו', תמחה את זכר עמלק איפה? מתחת השמיים לא תשכח. תמחה את זכר עמלק איפה? מתחת השמיים. אז איפה אני אמחה את זכר עמלק? מעל השמיים? איפה המלחמה שלנו איתו? בשמיים או פה? פה, אז מה זה תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים? עמלק אומר לך, עמלק, מה הוא אומר לך? הקדוש ברוך הוא לא איתך בשמיים. זהו בכבר, הוא השם בשמיים, אבל אתה מתחת. מה שקורה לך זה מתחת. אין השם. הוא מקרר אותך באמונה, אומר שהשם לא איתך. הוא לקח את החנייה, מה אתה אומר? זה הוא! הוא לא אומר לך זה השם. הוא אומר לך, כן, כן, זה הוא, זה הוא, תריב איתו. אשתך התעצבנה יום שישי, הקציצות יצאו למרובעות במקום עגולות. התחילה לצעוק, לא הולך לי כלום, די כבר, אתה הולך לישון, אין לי כוח. נהיה בלגן בבית. אתה בא לך לצעוק, יריב, מה זה? זה המלאק אומר לך, זה אי. מה השם מטבח אומר? תמחה את זכר המלאק שאומר לך מתחת השמיים. כי אני בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. אני שולט בהכל. הידיים של בעולם בכל פינה, בכל מקום. מלאה הארץ קנייניך. מלאה הארץ קנייניך. משגיח מן החלונות ומציץ מן החרקים. השם מטבח מסתכל דרך החרקים, דרך הנמלים שעוברים לנו בבית. הוא מציץ עלינו. הוא אומר, אני משגיח עליך דרך העיניים של הנמלה. אתה אומר לי, איפה אני? היש השם בקרבנו. אבא שלי זה בורא עולם, אני לא דואג לכלום. השם מתוך כל הקושי של עם ישראל, כל הבלגן, תראו מגילת אסתר, לא מוזכר פעם אחת את השם. אומר בעולם נכון, כי אני מסתתר מאחורי הקלעים, אבל תמיד אני שם. פתאום הקדוש ברוך הוא בא, נותן באחשוורוש דעת לבחור בבחורה בת 70-80. אתם יודעים שאסתר הייתה למאן דאמר בת 80. 70-80, במדרש 70-80. בחורה בת 80, היא מקל היא באה לשם, גיבנת. היא הייתה למאן דאמר ירקרוקת, לא יפה. יש מן דאמר אומר, הייתה מכוערת. מכילה, ככה כתוב. זאת אומרת, עומדת שם, כל הדוגמניות של כל העולם עומדות, פתאום מישהי מבוגרת שם עם מקל. לא מתאפרת, גם לא כלום. פתאום אחשוורוש אומר להם, מי זאת שמה בפינה שם עם המקל? נראה לנו זה סבתא של אחת הבנות פה פשוט, זה לא... נקה אולי, לא יודעים.
אמר להם, אתם רואים כל הילדות פה, כל הנערות האלה? תגרשו, אני רוצה את הסבתא. מה, חשברוש, נראה לנו שתית עוד פעם. אומר להם, לא שתיתי ולא כלום, אני רוצה את המבוגרת. איך הוא בחר בה? איך אתה בוחר בבחורה בת 80? חז"ל אומרים, חוץ של חסד בעולם משך לה על הפנים. אם בעולם רוצה שתהיה יפה, תהיה הכי יפה בעולם. אם רוצה השם ואיך שתהיה חתיך יפה, הוא בסדר הכי יפה בעולם. בשנייה, עם היופי שאתה נמצא בו. אתה רוצה למצוא חן בעיני איזה בוס או איזה עבודה, אתה מגיע לעבודה, אתה כולך, אתה יודע, מסתדר. נשמה, אם בעולם רוצה בשנייה, הוא מעקם אותו, אומר לך, תקבל אותו, זהו. נגמר הסיפור, השם הופך עולמות. ראיתי סיפור, מה זה בעולם מתוך החושך של, כמו נהפוך הוא, ונהפוך הוא, מתוך הקליפות, מתוך הקשיים, מתוך החושך, מתוך הסבל, מתוך הבעיות, בעולם הופך את הכל לטובה. יהודי בברוקלין, הגיע לברוקלין, הוא ואשתו, רב צעיר, נמרץ, הביאו אותו לאיזה בית כנסת, להפיח רוח חיים, לתת, להדליק את הלבבות, להביא צעירים, צעירות, לעשות שם מהלך, כל יום תורה, להגביר, להפיץ שם שמיים. הגיע לשם בית כנסת, נידחת, חייבת שיפוץ, התחיל להטרים אנשים, לשפץ את הבית כנסת. עשה שם פאר של בית כנסת, את חנוכת בית הכנסת הם קבעו לליל פורים. שמעו מה זה, ליל פורים, הכוונה, אחרי שהם שמים את המגילה, סעודה ענקית בתוך בית כנסת, חנוכת בית הכנסת. בפורים, חג פורים. יומיים לפני חג הפורים, שעושים את חנוכת בית הכנסת וכל המודעות כבר מפוזרות ברחובות, הוא מגיע לבית הכנסת לראות שהכל תקין. הוא רואה אחים יקרים בצד של המזרח, איפה שמתפללים כולם, למזרח, הוא רואה את כל הקיר מקולף. מהרטיבות, מהקור העז, שיש שם בברוקלין, בניו יורק, הוא רואה את הקיר מקולף. הוא אומר לעצמו, בוא נה, להכניס לפה עכשיו שיפוצניקים, לך תביא. יעשו לך בלגן, צבע, איפה אני אביא אותם? אני חייב לאלתר איזה משהו זמני. הוא חשב מה לעשות, אמר, טוב, ליד בית כנסת ממול יש חנות יודאיקה. נכנס לחנות יודאיקה, חשב מה לעשות, והוא ראה שמה כמו וילון, כמו פרוכת כזאת, שרקמו עליה מגן דוד גדול, בצבע כחול. אמר, בוא נזה, נראה בדיוק בגודל של הרטיבות שם, פלא. הסתכל, הלך להסתכל בבית כנסת, ראה שבאמת זה אותו דבר, חזר חזרה, בונה, זה אותו דבר. כמה זה עולה? קנה. קנה, הלך, ביקש מיד כמה אנשים לבוא לעזור, תלו את זה, הוא מסתכל מרחוק, בונה, מתאים חבל על הזמן, יש מצב נשאיר את זה שם בכלל. זה היה יומיים לפני פורים, שהוא בא לראות מקור בבית כנסת, שם את הפרוכת. טוב, יום למחרת, שזה כבר יום לפני פורים, הוא מגיע שוב פעם לראות שהכל בסדר, הוא רואה בחורה, קור אימים בחוץ, קור עצמות. הוא רואה בחורה מבוגרת, ממתינה בחוץ כי קר לה, ממש ליד הבית כנסת. הוא אומר לה, גברת, מה, קר לך? היא אומרת לו, אני קופט. אז הוא אומר לה, תקשיבי, תיכנסי פנימה, אסור להיכנס לבית כנסת בגלל שקר. אסור לעשות את הבית כנסת איזה טיילת. תקראי איזה מזמור תהילים, תיכנסי בפנים, תקראי מזמור תהילים, תשבי, אני מדליק חימום. היא נכנסת פנימה עם אותו רב, כמובן, הדלת פתוחה. איך שהיא נכנסת פנימה? הרי היא נכנסת פנימה, מה היא רואה מולה? את הפרוכת. היא עומדת כולה רועדת. היא אומרת לו, מה זאת הפרוכת הזאת? הוא אומר לה, מה הבעיה עם הפרוכת? אני לא מאמינה. הוא אומר לה, מה? היא אומרת לו, אני יכולה לראות מה יש מאחורי הפרוכת? הוא אומר לה, לא כדאי לך. היא אומרת לו, לא, לא, לא בקיר. אני רוצה לראות מה יש בפרוכת מאחורה. אם כתוב שם השם, בין שלוש אותיות. הוא אומר לה, למה את אומרת את זה? מה לך ולפרוכת הזאת? היא אומרת לו, כי פרוחות כאלה הייתי, אני עושה, כאלה וילונות, אני הייתי עושה, רוקמת כאלה, מגן דוד כזה, לפני שפרצה השואה. והייתי מוכרת אותם בכמויות. והסמל, הסמל כדי לדעת שזה שלי, הייתי שם את השם שלי מאחורה. הוא מסובב את הוילון, את הפרוחת הזאת, הוא רואה חנה, שלוש אותיות. היא התעלפה. הוא מסכן, הלך הביא לה מים, הרים אותה, קשר לאשתו. אמר לה, תגיעי לפה, יש פה פיקוח נפש, בחורה מבוגרת, נפלה לי פה. בקיצור, אשתו הרבנית, הגיע, סמוך הוא גר. נתנה לה כוסתה, מה קרה? היא אומרת להם, אני ובעלי היינו מוכרים את זה לפני השואה. אני מבקשת ממך, כבוד הרב. הוא אומר לה, אני לא מאמין, רק בגלל הכילוף בקיר שמתי את הדבר הזה, זה לא קשור אליי. היא אומרת לו, זה לא קשור, אני מתחנן בפניך שאם תוכל, להקדיש את זה לעילוי נשמת בעלי, ההורים שלי וההורים שלו שנספו בשואה. הוא אמר לה, אני מקדיש את הפרוכת הזאת שיש פה, אני לא יוריד אותה בגללך. לעילו נשמת בעלך והמשפחה שלך, והמשפחה שלו גם. תודה רבה.
ואז, אתה יודע, היא פתחה את ליבה עם הרבנית בשיחת נפש. הם אמרו לה, מה את עושה פה? איפה את גרה? היא אמרה להם, אני גרה 40-45 דקות מפה נסיעה. אני לא מפה. הם לקחו אותה ברכב, הסיעו אותה למקום לבית, כל הדרך הרבנית דיברה איתה מאחורה, החזירו אותה, הכל על הכיפק, ברוך השם, ולשלום. למחרת, אחים יקרים, פורים. מגיעים פורים, קריאת המגילה, סעודה ענקית, שירים, פופקורן לילדים, תמדים שערות, עניינים, כל העניינים. תוך כדי, שחסי סיימו את המגילה, באים לצאת לרקוד בחוץ. כולם יוצאים החוצה לרקוד, הרב שם לב שיש איזה אדם מבוגר שיושב ובוכה בתוך הבית כנסת. הלך אליו, אמר לו, מה זה? יום כזה שמח, יום פורים, שיא השמחה, אורות, אתה בוכה? למה כבודו בוכה? זה היום עשה השם לגילה ונשמחה בו, מה זה? אמר לו כבוד הרב, מה אני אגיד לך? הפרוכת הזאת מזכירה לי את אשתי. לפני 35 שנה. אני ואשתי היינו מוכרים כאלה פרוכות, כאלה וילונות. אשתי הייתה אלופה אומנית. וכשהגענו למחנות ההשמדה, רצחו הנאצים את אשתי ואת המשפחה שלי ואת המשפחה שלה. אני לא יכול, אני רואה את זה, אני פשוט נזכר באשתי. הרב שומע את זה חבר'ה. כל הגוף שלו מתחיל לראות, כל השערות שלו עומדות. הוא לא אומר לו כלום, הוא אומר לו, תמתין רגע פה. הוא קורא לרבנית, אומר לה, תקשיבי, נראה לי, שהיום, יש פה ביום הקדוש הזה, יום פורים, השגחה פרטית מארץ הניסים. אומרת לו, מה קרה? הוא מספר לה את העניין. היא אומרת לו, אז מה נעשה? אומר לה, בואי ניקח את המבוגר עכשיו לבית שלה. הוא אומר לו, תקשיב, אני מבין, הבנתי את הכאב שלך, אני רוצה לקחת אותך איתי טיול באוטו לאיזה מקום. אומר לו, לאן? אני רוצה להחליר בך אמונה, מה אתה אומר? אמר לו בכבוד. הוא מכניס אותו לאוטו, עם אשתו 40-45 דקות נסיעה. הוא כל הדרך מדבר איתו, אז הוא כבר לא שם לב. פותח בפניו את כל הסיפורים על אשתו, חנה וכו'. ואז הוא מבין, תוך כדי שהשם שלה גם זה חנה, אומר, זה נגמר הסיפור. הוא מביא אותו, אומר לו, בוא איתי. הוא מכניס אותו, ואז הוא מקיש בדלת, הוא אומר לו, לאן הולכים? הוא אומר לו, בוא תראה משהו. הוא מקיש בדלת, אישה מבוגרת פותחת את הדלת. אותה בחורה בשם חנה. המבוגר מסתכל עליו, היא מסתכלת עליו, שניהם מתעלפים באותו רגע. הגבר, הרב מרים את הגבר, כפות, שתייה, מים לפנים, הבחורה, כפות לבחורה, קיצור מהירים אותם. בעל ואשתו, אחרי 35 שנה שלא התראו, היא חשבה שהוא מת, והוא חשב שהיא מתה. והקדוש ברוך הוא באותו יום עשה ביניהם שלום והחזיר אותם אחד לשני. אמר אותו רב, אל תשכחו! מאיפה התחילה הישועה וההשגחה הפרטית הזאת? מקיר מקולף. זה נראה קיר מקולף, זה נראה רע, אתה לא יודע מה, אני הולך להוליד לך מזה. נראה שיש לך איזושהי בעיה בחיים, אני הולך להוליד לך מזה ישועה, פורים אני עושה לך. הולכים להרוג את כל היהודים ביום אחד. אומר בעולם, ונהפוך הוא. שלטו היהודים הם הבסוני. זה פורים, חבר'ה. שברגע אחד כל החיים שלך, מהרע שאתה נראה לך רע, מהקושי, מהחוסר ודאות, מהבעיות, אני מפיל, הופך לך את החיים, הכל לטובה. לכן, אחי ורעי, אנחנו צריכים להתחזק מאוד מאוד באמונה. אי אפשר להתחזק באמונה אם לא נתחזק במצוות. אומר בעל חובות לבבות, אדם לא יכול לומר, אני מאמין בך השם כשהוא חוטא, כשהוא לא עושה מצוות. אין כזה דבר. מאמין בשם, מורד פה, אם יש השם בעולם והוא אבא שלי, אני חייב לעשות מה שהוא אומר. אז מה אני אעשה? אנחנו הבאנו בסייעתא דשמיא, כהרגלנו בקודש, כמו כל שיעור בסייעתא דשמיא, הבאנו לפה ציציות לגברים, נשים לשבת, כי גם לנשים יש לנו דברים, בעזרת השם. יש לי פה ציציות, תקשיבו טוב, אני מבקש מהקהל לא לזוז, זה 10 דקות, סיימנו. כל מי שאין לו ציצית פה, אין לו, ורוצה לפני פורים, מהיום, לפני פורים נשים ציצית לפחות ל-30 יום, בעזרת השם, ביום. זה לא כבד, זה כיף, זה בלי נדר. בעזרת השם אני רוצה לתת לכם, רגע צדיק רגע. עכשיו אני אקרא, יש פה דף. אני רוצה בעזרת השם גם לברך את המארגנים והתורמים. מי רוצה ציצית? תן להם. הקדוש ברוך הוא. זה אלה? זה השם? לרפואת גידי בן וורקאי וגיד... מה זה, פעמיים הוא כתב את השם. חבר'ה, לרפואת, השיעור יהיה גם לרפואת גידי בן וורקאי, שנפצע בתאונת דרכים, שהשם יבשר אותו בשורות טובות, אמן. להצלחה של כל מי שתרמה את הציציות ועזרה לנו, מירב לאה בת רחל, ויש גם את איציק שתרם כמה דברים, יצחק בן, בן חדווה, שהשם ישמור אותו מכל דבר רע. מי רוצה ציציות מהר, להרים ידיים.
רבנו שאג בקול גדול, אין שום... תעזור לי, שימה. בעולם כלל רבנו שאג. שמעון, פה. מי רוצה פה ציצית ולא קיבל? יש פה מישהו כזה? כל מי שהרים את היד קיבל? יופי, תקשיבו טוב. דוד, מה יש לך פה עוד במתנות פה, בהפתעות? יופי, יש לנו פה תהילים מחולק לבנות. ידוע שאסתר, מה היא צעקה כשהיא נכנסה לבית הצלמים? מה היא צעקה שמה? מה אסתר צעקה כשהיא נכנסה לרגע הכי קשה בחיים שלה, הכי מפחיד? מזמור כף בית בתהילים, אלי, אלי, למה עזבתני? רחוק משועתי, דברי שאגתי. אומר רבי נחמן מברסלב, דע לך, שאדם קורא לקדוש ברוך הוא מעומק הלב, ובפרט אם זה עם תהילים, חבר'ה, שהתהילים מקפיצים אותך למקום, אומר רבי נחמן, הכי גבוה בשמיים. אין משהו, תקשיבו מה אומר רבי נחמן, שיכול להכניס אותך להיכל הכי גבוה כמו תהילים. אין. זה כתוב בליקוטי מוהר"ן מה שאני אומר לכם. לכן מה עשיתי? הבאתי לכם תהילים מחולק. אנחנו נעשה, ביחד, נסיים ספר תהילים יחד. אני צריך אנשים, גברים, נשים, שרוצים בעזרת השם, נתחיל עם אנשים, כי הגברים קיבלו ציציות. נחלק לכם אחד כזה קטן, זה 4 דקות קריאת תהילים כל יום, למשך 30 יום. יעבור עלינו גם פורים, וגם בעזרת השם אולי נגיע לפסח. אז עם התהילים הזה, אנחנו נסיים ביחד תהילים כל יום, זה יהיה סייעתא דשמיא רחמים וחסד מהשמיים שירד עלינו, שאין כדוגמתו. כל אחת יכולה גם, או אחד יכול לכוון את זה לזיווג, לישועה, לפרנסה. בעזרת השם, לשים את זה בתיק של הלואי ויטון, הכל יהיה בסדר. אתה רוצה גם? אז הנה הראשון. דוד מלך ישראל חי. ותן לה נשים, נשים, תן להם הרמה נשים. דוד מלך ישראל חי וכה. דוד, תן לאנשים שם הרימה, הבאת להם? אין להם מספיק. איפה שמעון? שמעון עלה למעלה, תן להם עוד. תרימו גברים רגע ידיים שנראה מי רוצה. מי יכול לעזור לי פה? בוא צדיק, תעזור לי. לך תיקח משם תהילים. כל יום יש 30 יום, בלי נדר. ביום. מי מחר ביום? גם שבת, 4 דקות. כן, בכיף. אתה לא חייב את כל 4 ברצף, אתה יכול דקה פה, דקה שם, 4 דקות. לקחתם כולם, מי רצה ולא קיבל? רצו פה ולא קיבלו. דוד? דוד? דוד, שומע בקשר? יש פה אנשים שרוצים ולא קיבלו. מה? תהילים, תהילים, תן להם דוד המלך בידיים עכשיו, מהר. קח מנו חצי. תן לו להמשיך לחלק שמה, ואז תחלק פה. זהו? כולם קיבלו, יש פה מישהו שלא קיבל? מה, בנות? אבל הביאו לכם חבילה, היא נגמרה? דוד, הגברים סיימת, תעבור לנשים, יש שם הרבה נשים, בן פורת יוסף, יש פה עוד יהודי, תן לו. קח אחד, יש פה יהודי שמרים את היד, פה. זה עם האדום, תן לו שם, ולנשים את כל השם שם. טוב, אתם איתי חבר'ה? נראה, נגמרו הטילים, דוד? כן. אין לך עוד צד אחד חבילה? לא. כן. עכשיו, תהיו איתי חבר'ה, אני רוצה טיק טק 5 דקות להיות איתכם כמה קבלות חשובות, ובעזרת השם, כולנו נצא לחיים טובים ושלום. חכה עם זה. חבר'ה, אתם איתי? חברים? האם אתם איתי? אני רוצה פה גברים בעזרת השם, גברים צדיקים, שמוכנים להילחם 26 ימים. מלחמת עולם, שמירת הברית, חבר'ה. אני רוצה יהודים, הנה הראשון. הלאה, השני, הלאה, להרים ידיים, להרים, לא לפחד. 26 ימים, כל הכוח, שמירת הברית. אופה. יופי. גם אתה? עד פחדו, תרים, אני רוצה לברך. כולם נכללים פה בזיכוי הרבים, בקידוש השם. מי עוד מהגברים, שמירת הברית? יופי, ראיתי. לפני שאני מברך את הגברים. נשים, אפשר שקט, אני רוצה לבקש משהו. מי מהנשים מוכנה בלי נדר? דוד, זהו, תעצור, חכה רגע. מי מהאנשים מוכנה? מי מהאנשים מוכנה בעזרת השם? אנחנו רוצים לברך אותה. לפני זה כמובן נברך את הגברים שגם מסרו נפש פה. מי שלא הולכת עם חצאית, לא הולכת צנועה, הולכת עם מכנסיים, ג'ינסים וזה, תקבל על עצמה 2 חודשים הקרובים, 2 פעמים בשבוע, איזה 2 יומיים שתבחרי, שבת, שישי, ראשון, שני, 2 יומיים בשבוע, כל שבוע,
למשך חודשיים, פעמיים בשבוע, תבחרי יומיים, את יכולה לשנות. יומיים שאת הולכת עם חצאית. הנה, מירי משאב תיאד מגיע למחיאות כפיים. צמח בני בחלקך, לא תיקח גם את של... צמח בני בחלקך, לא תיקח... אה, זה המשלוח? אז עשית בלגן עכשיו. בסדר. מה השם של העיר הזאת עם שמה שהרמת יד? מאור. מאור, ועוד מישהי שם מרימה. איך? הדר בת חנה. וגם את? מה השם? איך? שני. צעקו את השם. אלן. אני רוצה לברך. מה השם? איך? איש שם אדוני מבורך, מעתה ודנה, מיש ברך אמותינו. יברך את הבנות שהזכרתי, שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם לזיווגים הגונים. לברכה וישועה. כל אשר תפנו תצליחו. איש שם אדוני מבורך, מעתה ודנה, מיש ברך אבותינו, יברך את היהודים היקרים שירימו את היד לשמירת הברית, שהקדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות. זכו לזיווגים וישועות. פרנסה והצלחה. כן, רצו לומר? אמן. חבר'ה, פרשת זכור, השבת. מי לא שומר פה שבת? השבת הקרובה, לפני פורים. שבת של מחיית עמלק, שמירת שבת בכל הכוח, היא לא יוצאת מאוחר, שש ושש, משהו כזה, רבע לשש, לא יודע בדיוק משהו, שש, שש ועשרה. מי מוכן את השבת לשמור, חבר'ה? את מוכנה? גם את? עוד מישהו? מהר, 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 רוצה לברך, למעלה. כי יש שמירה שבת, לשמרני אותי לעולמי. מה השם שלך פה, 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 זה, זה, מה השם שלך? ליאב, ו? אופיר, מי עוד הרים את היד לשבת? שבת, שבת. מה השם? איך? נטלי? אשר, אשריך, אחי, אשר, אשריך. ואתה, אתה איתו גם? חיים. מי עוד הרים את היד? שני, איש עם אדוני מברך ומי שברך אבותינו ואמותינו, יברך את כל מי שקיבל עצמו שבת, שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם גזרות טובות. יפתח לכם אוצרו הטוב. כל אשר תפנו תצליחו. בנות, יש לי פה סידור ורוד. הגיע אליי עכשיו, אנחנו נגמר לנו מהשיעורים הקודמים, אנחנו נזמין בעזרת השם הרבה. יש לי פה רק חמישה סידורים. אז אני מבקש, רק בחורה שלא מתפללת, לא מתפללת בכלל. אני נותן לה עכשיו סידור מתנה, היא תעשה שלושה דברים. כל בוקר בעזרת השם ברכות השחר, שתי דקות. תפילת 18, איזה שהיא תרצה, שחרית מנחה ערבית, זה 5 דקות. היא תבחר תפילה, תתפלל, מתי שיש לה זמן, שחרית מנחה ערבית, מתי שתרצה. בלילה לפני שיש שינה, קריאת שמע על המיטה, 30 יום. מי מוכנה? הנה, אני רואה בדיוק 2, 4, מי? למעלה 5, זהו, לא להרים ידיים, זאת למעלה ו4 פה. מגיע למחיאות כפיים. סידור מתאים לתיק, הוא אומר. למעלה יש, תן לשימון, שמישהו עולה הילד הזה, צדיק כזה פה. יש שם הבחורה שירימה שם את היד. מה עם זאת שם? היא גם הרימה את היד. איש עם אדוני מברך, מדב אדוני משברך, היא מוטה לברך את מי שלקחה סידור, ותתפלל בו שהשם יזכה אותה לכל הברכות כולם. אין לי רצון לומר? אמן. חבר'ה, גברים, מי לא מניח תפילין כל יום יקבל 30 יום רצוף בלי נדר? הלאה, הנה, מה השם? מאיר? בן. מי עוד? מה השמות? אשריכם. איך? רון ו? אלעזר. איזה צדיקים, רון ואלעזר. חזק, תשאיר לי אחד כזה. איש שם אדוני מברך מתנו, איש ברך אבותינו, יברך את היהודים היקרים שקיבלו על עצמם את זה, שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם גזרות טובות, והשם יפתח לכם אוצרו הטוב. חבר'ה, מי לא עושה פה או לא עושה ברכות השחר, אני נותן לכם ספרון קטן, אתם כל בוקר עם זה ברכות השחר, 30 יום בלי נדר. זה 2 דקות בבוקר להגיד לשם תודה, על העיניים, על הבגדים, על זה שאתה עומד. 2 דקות, מי מוכן בלי נדר 30 יום? זה לא חייב להיות ממש מוקדם, אתה יכול קצת גם אחרי. הנה, תרימו ידיים, תתחלק להם את זה. אתה עושה, לא? אתה שוכח לפעמים? תפנק את היהודי הזה. תפנק את היהודי הזה. שכם ישראל. איפה שירים לשם, חבר'ה? מחשבות טובות, איי, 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 דיבורים, איי, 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 מה שהיה, היה, העיקר להתחיל מהתחלה, מה שהיה,
העיקר לא לפחד כלל, אהבה תחדש אותי, תדליק לי את הנשא, אהבה תחדש אותי, תדליק לי את הנשא. חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם משהו קצר, סיימנו בעזרת השם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.